אנחנו מפסיקים עם שופן לזמן מה, ואנחנו נמשיך בהמשך. עכשיו אנחנו הולכים לליסט, ואני רוצה קצת לספר לכם על השוני בין השניים, על היחסים בין השניים. שופן אהב לנגן באולמות קטנים, אינטימיים, קהל, קצת קהל. לעומת זאת, ליסט אהב להיות במקומות גדולים, באולמות גדולים, עם קהל גדול. הם היו חברים זמן מה, והחברות הזאת בסופו של דבר גם הביאה לקנאה מסוימת. ליסט היה פסנתרן וירטואוז הרבה יותר משופן. שופן באותם זמנים היה לו יותר קל לחשוב על רעיונות חדשים, למרות שאני אראה לכם שרעיונות מצוינים ליסט חשב עליהם, אבל היה לו קצת יותר קל, לפחות בהתחלה לשופן, לחשוב על, על רעיונות חדשים, ולכן הייתה קנאה ביניהם. אבל שופן גם מאוד העריך את ליסט. כי היה מקרה שליסט היה בין הפסנתרנים של המאה ה-19, ואז ליסט ניגן את האטודים של שופן, ושופן אמר, הלוואי שאני הייתי יכול לנגן את היצירות, את היצירה הזאת שאני הלחנתי כמו שליסט. עכשיו אנחנו עוברים ליצירה שנכתבה על סיפור. אני הולך עכשיו לספר לכם את כל הסיפור, כי זה ארוך. אבל אני רק רוצה לומר שבחלק האמצעי ביצירה יש סיפור אהבה בין מרגריטה לפאוסט. זה החלק האהוב עליי ביצירה. אז ברשותכם, מפיסטו ואלס מאת ליסט. Thank you.
Thank you.